יש לך משימה לעשות. היא חשובה, אפילו קריטית, אבל את לא ניגשת אליה. את גוללת בטלפון, את מסדרת את החדר, את מכינה קפה, את שוב גוללת. ובסוף היום, כשהמשימה לא בוצעה, הקול הפנימי מתחיל לרדת עלייך. איזה עצלנית, למה אין לך משמעת? למה את לא יכולה פשוט לשבת ולעשות את זה? אז בואי נעצור רגע ונשים את האמת על השולחן. את לא עצלנית, את מבועטת. תכלס יש הרבה סיבות אפשריות לדחיינות. ADHD, דיכאון, נטייה למרדנות ועוד כל מיני דברים. אבל ברוב המקרים, דחיינות כרונית היא בכלל פרפקציוניזם בתחפושת. כשהערך העצמי שלנו תלוי לחלוטין בתוצאה חיצונית, המשוואה בראש, מתוך הלא מודע, נראית ככה. אם התוצאה לא מושלמת, זה אומר שאני לא מספיק טובה. וזה סיכון שהמוח שלך פשוט לא מוכן לקחת. הפחד שהתוצאה תהיה רק בינונית או חלילה תיכשל, הוא כל כך גדול שהמערכת מפעילה את מעצור החירום. המנגנון עובד בצורה הבאה. עדיף לא לעשות בכלל ולהישאר עם הפוטנציאל, מאשר לעשות ולהיכשל. הדחיינות היא בעצם מנגנון הגנה. היא שומרת עלייך מהרגע המפחיד שבו תפגשי את חוסר המושלמות שלך. אז איך יוצאים מהקיפאון הזה? הפתרון הוא לא לגייס כוח רצון, אלא לשנות את הגישה. להסכים להיות רק לרגע אחד בינונית. כן, אני יודעת שזה נשמע נורא לאוזניים פרפקציוניסטיות. את מוכנה להתמודד עם השד הזה? תכתבי טיוטה גרועה, תשלחי מייל עם ניסוח סביר, תתחילי אימון של 10 דקות במקום שעה. ברגע שאת מסכימה לפעול גם כשזה לא מושלם, את משדרת לעצמך מסר חדש ועוצמתי. הערך שלי קיים גם כשאני לא ב100%. וזה יקירתי, הניצחון האמיתי. שתפי אותי בתגובות. איזו משימה דוחה כבר שבועיים? מה הדבר הקטן והלא מושלם שאת הולכת לעשות לגבי היום?